שלום לכם, אני שחר שוב, ואחרי שמידלנו בית פשוט, אז היה לי את הרעיון לקחת את התמונה שאתם רואים לפניכם, וזו תמונה שאני הכנתי בבלנר, ובעצם להכין בית קצת יותר מסובך, עם קצת יותר פרטים. הטכניקות שאנחנו נשתמש, אותן טכניקות שלימדת אתכם בהתחלה, אבל שוב זה מאוד טוב כדי להתאמן על מה שלמדתם, ו... בואו נתחיל. אז אני מתחיל מקוביית ברירת המחדל של בנדר, רק תנו לי שנייה. אוקיי, עכשיו הדבר הראשון שאני הולך להכין זה החלק המרכזי פה. קודם כל אנחנו רואים שהוא יותר גבוה מאשר הוא רחב, אז אני אבחר את הפאה מינימלית, אני לוחץ G ו-Z כדי לגרור את הפאה כלפי מעלה, ואני אגביה את זה בערך לגובה שאני חושב שזה צריך להיות. הדבר השני שנעשה זה ליצור את המשולש הזה למעלה, שזה מאוד קל לעשות. אני פשוט לוחץ E עוד פעם, לוחץ E כדי לעשות אקסטרוד, מביא את זה בערך לגובה שאני רוצה, משהו כזה, ו בעזרת בחירה של שתי קודקודים בכל פעם ולחצת Alt M את סנטר, אני מאחד את הקודקודים האלה לקודקוד אחד, עושה את הפעולה שנקראת מרג'. אוקיי, אז עכשיו יש לנו צורה די נחמדה שאפשר להתחיל ממנה. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה ליצור את הצורה הכללית של המשך הבית. זאת אומרת שיש לנו את החלק הזה ויש לנו את החלק האחורי. כדי להתחיל עם החלק הזה, קודם כל אני אחץ Ctrl R כדי ליצור Edge Loop פה, בערך בגובה שאני רוצה, משהו כזה. ואז אני אלך למצב בחירת פאות על ידי קונטרול טאב, בוחר מצב בחירת פאות, בוחר את הפאה הזאת עם רייט קליק, ושוב פעם לוחץ אקסטרוד על ציר X, ומביא את זה כמה אני חושב שצריך, אולי עוד קצת. אוקיי, משהו כזה. עכשיו אתם רואים שלא רק שזה יוצא לשמאל, זה גם יוצא עוד קצת קדימה, אז אני אבחר את הפאה הזאת ועשה אקסטרוד על ציר Y, משהו כזה. זה בערך נותן את הצורה הכללית שאני מחפש. עוד דבר שאתם יכולים לראות, שהגג פה בשיפוע. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נבחר את שני הפאות האלה ונלחץ R בשביל רוטייט על ציר X, ואתם יכולים לראות שאני יכול עכשיו לשחק עם השיפוע פה. אני אביא את השיפוע לבערך איפה שאני רוצה, ו משהו כזה. אוקיי, עכשיו, אתם בטח תשימו לב שזה קצת יוצר זוויות לא נוחות עם הצלעות האחרות, ועוד משהו שאתם בטח תשימו לב אליו, שעכשיו הפאה הזאת והפאה הזאת לא לגמרי ישרות. אז איך אני מיישר פאה? אני בוחר אותה ואני לוחץ Scale, אבל במקרה הזה על ציר Y ו-0. זה פשוט מקטין את המשטח ל-0. אותו דבר אני אעשה פה, scale y 0. בעצם פה אני רוצה שכל המשטח, כל הפאות האלה יהיו אותו משטח, אז אני אבחר את כולם ואעשה את הפעולה הזאת. אני רוצה לעשות את אותו דבר גם לקודקוד הזה. הקודקוד הזה, האמת שאני רוצה להעביר אותו לגובה הזה רק בשביל לתת תחושה יותר ישרה. אוקיי, עכשיו זה נראה טוב אני חושב. אוקיי, אז אנחנו מוכנים להמשיך עם החלק הזה שהוא אותו דבר, אפילו אולי יותר פשוט. אני בוחר את החלק הזה, אקסטרוד על ציר Y. פה אני אפילו לא צריך לעשות רוטייט, בגלל שיש לי פה רק פאה אחת, אני יכול פשוט להוריד את הצלע הזאת כלפי מטה. אז נראה לי שזה good to go, ואנחנו נמשיך עם זה. עכשיו שימו לב, כל מה שאני עשיתי פה זה אקסטרוד, רוטייט, אז זה דברים מאוד פשוטים, מאג' פה, ויצרתי פה את הצורה הכללית של הבית. ברגע שעשיתי את זה, אני חושב שאני מוכן ללכת לעוד פרטים. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה הגג. נתחיל מהגג הזה. איך אני אצור את הגג? באופן הבא, אני לוחץ Shift D כדי לשכפל את החלקים האלה, וברגע שאני משכפל אני מתחיל פעולה של תרגום. כדי לצאת ממנה אני לוחץ Right Click, ובעצם אתם רואים שהפאות פה עכשיו משוכפלות. כשהן עדיין בכורות אני נלחץ על S כדי להגדיל אותם טיפה,
ואחר כך על G ו-Z כדי ליישר אותם למטה. שאתם יכולים לראות את האפקט שזה יצר. עכשיו לגג פה יש קצת OV, וזה משהו שקל מאוד לסדר, פשוט חוץ E, Z, ומעלה את זה למעלה. ויצרתי לי פה גג יפה. עכשיו, הגג שאני ייצור פה יהיה בצורה מאוד דומה. Duplicate, Scale, Extrude. בבקשה, עכשיו, אתם רואים שהגג פה ממשיך עד לכאן, שזה משהו שמאוד קל לסדר, אני פשוט אבחר את שתי הפעות האלה. G, X, ואני מזיז אותם לפה, בערך איפה שאני רוצה. שזה נראה מציין. אני לא רוצה אותם מאחורה. אז זה משהו שמאוד קל לסדר, אני פשוט אבחר את הפאה האחורית ויזיז אותה כדי שלא תגיע אחורה. וזה נראה מצוין. אוקיי? אותו דבר אני אעשה פה. Duplicate, Scale, Extrude. גם פה אני לא רוצה ששתי אלה יתנגשו אחד בשני. למעשה אני חושב שאני יכול לעשות משהו יותר מגניב. אני יכול לאחד, לא משנה, אני אשאיר את זה ככה. כעיקרון, נראה די מגניב, נראה בסדר, כל הגגות מסודרים. עכשיו, הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה את החלונות. איך אני עושה את החלונות האלה? לא מסובך, אוקיי? כעיקרון, כל הדבר אני רוצה לתחום לעצמי איפה אני אעשה את החלון בעזרת לופים. אז נגיד אני אעשה את החלון בגובה הזה, דרך אגב ברגע שאני יוצר פה לופ, אתם רואים שהוא קצת בשיפוע, אני לא רוצה את זה. סקייל זה 0, עכשיו כבר לא בשיפוע, סידרתי את זה פה. אני רוצה עוד שתי לופים פה, אני בעזרת הגלגלת, אני דרך אגב יכול להחליט כמה לופים אני רוצה. אני מאשר את זה, סקייל על X, וגודל כזה יהיה בסדר. עכשיו בעזרת הלופים שיצרתי, אני קבעתי לעצמי את הגודל של החלון. עכשיו, סופר איזי, ממש קל. אני לוחץ E, extrude, טיפה מעלה את זה, עוד פעם E, scale, עוד פעם E, מחזיר את זה אחורה. ואני יוצר לי פה את הצורה של החלון, ממש ממש קל. אני עכשיו אחזור על אותו תהליך גם של פה וגם של פה. אוקיי, עכשיו שגמרתי את החלקים האחרים, אני חושב שהמודל שלי די מוכן. שימו לב, זה היה ממש קל, זה היה ממש מהיר. המידול בבלנדר באמת מאוד נוח, אתם רק צריכים לזכור את הקיצורים הבסיסיים, להתנסות עם זה קצת. אני מאוד ממליץ לכם גם לנסות לעשות מה שבא לכם, נגיד איזה מבנה כזה, משהו בסגנון הזה. כי זה מאוד קל, וברגע שתתאמנו אתם תוכלו לשלוט בזה ובעצם ליצור ממש ממש כל דבר. אז לפני ש... אני לא עומד לסגור את השיעור עכשיו, אני עומד להראות לכם בזריזות איך אני עושה את כל הצבעים ואת התאורה. אז דבר ראשון שאני רוצה לעשות במצב עריכה, אני יעלה את כל הבית על הקרקע. אם אני מחזיק קונטרול, אגב, זה פשוט מיישר את זה לגריד, שזה בערך מה שאני רוצה, גרב על Z, מחזיק קונטרול, והכל נראה מצוין. הסיבה שאני עושה את זה במצב עריכה זה כי אני עדיין רוצה שהמקור של אובייקט יהיה באמצע, והמקור של אובייקט אני רוצה שהוא יהיה מאושר, בדרך כלל זה יותר נוח. אני יכול לעשות את זה רק גם בהתחלה, אבל גם פה זה טוב. אז כאשר הסמן עדיין במרכז, אם הוא לא Shift S Cursor to Center, Shift A בשביל להוסיף משהו חדש, Mesh, Plane, אני לוחץ S כדי להגדיל אותו, די קל, די נחמד. עכשיו אני אמקם את התאורה כאיפה שאני חושב שזה יהיה נחמד, משהו ככה בזווית, קצת בזווית, אבל לפני הבית. אגב, משהו ששכחתי לעשות וכן רציתי לעשות זה את העמוד הזה, שזה ממש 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 קל. אתם רק הולכים לפה, אני שם את הסמן פה, מוסיף
פליין מרובע, מקטין אותו, שם אותו איפה שאני חושב, עוד מקטין אותו, הוא לא צריך להיות כל כך גדול, ואז אקסטרוד, ציר Z, והנה. ממש ממש קל. הנורמלים יצאו לי הפוכים, אני פשוט נבחר את הכל. הסיבה הזו שזה שחור זה שהכיוון של הפאה הוא לבפנים. הנורמל של הפאה בעצם. הדרך לתקן את זה זה פשוט לבחור את הכל ולחוץ קונטרול N. אוקיי, עכשיו הכל נראה מצוין. אוקיי, אז איפה הייתי? כן, בתאורה. קודם כל, נו לי למקם את המצלמה, אני לוחץ 0 על הנאמפד כדי להגיע לזוגה של המצלמה. אני לוחץ N כדי להביא את סרגל הכלים הימני, ופה אמור להיות איפשהו לוק קאמרה טו ויו, תחת ויו. עכשיו זאת אומרת שאני יכול להשתמש בגלגלת בשביל לכוון את התצוגה, ווואלה. הנה, בדיוק. יש לי... עכשיו זה נראה מצוין. אני לוחץ Shift Z בשביל להגיע למצב תצוגה מקדימה של הרינדור. אתם יכולים לראות שהתאורה לא בדיוק במקום שאני רוצה אותה. אני חושב שצריך לשים אותה יותר למעלה. ככל שיותר למעלה אגב, הצל פחות גבוה. הצל פחות גבוה ואז כאילו שאת... יותר שעת צהריים. אם אני אשים את המנורה פה, אז אני רואה כאילו זה שעת בוקר כזאתי, או שעת ערב, מה שאתם רוצים. אבל כעיקרון זה האפקט שזה עוצר. אוקיי. אני חושב שזה מיקום נחמד, דווקא אולי קצת יותר מקדימה נשים אותה. אוקיי. זה יוצר צל במקומות מאוד מוצלחים לפי דעתי. אני רק קצת להגדיל את המשטח, אני אסובב אותו כדי שלא יראו את הפינה פה, אתם רואים? אוקיי, נראה מצוין. אני חושב שכדאי לי קצת להגביר את האופנה של המנורה, אני פשוט בוחר אותה, right click, ופה בחלון המאפיינים אני בוחר את הקשר object data, ותחת energy אני יכול להגדיל את האנרגיה פי 2. ואני גם רוצה לתת לגוון טיפה צהבהב, לא הרבה, כדי לתת תחושה שזה של אור יום, התאורה הזאת. עכשיו, עכשיו שסידרנו את התאורה, אני רוצה לסדר גם את התאורה הכללית של העולם, כי כרגע יש רק מקור אור אחד, והצל הוא נורא שחור ומגיל ולא רואים כלום. אז אני הולך להקשר העולם, קודם כל אני אתן צבע יפה לשמיים, זה צבע שנותנים פה. דבר שני, אני רוצה להוסיף environment light, שזה בדיוק אותו דבר כמו ambient occlusion, רק ש environment light מאפשר לך לבחור גם צבע, ואני רוצה שהצבע של הצורה הכללית יהיה הצבע של השמיים. אז אני אבחר פה במקום white sky color, ואתם רואים שהצבע שאני בוחר פה הוא יהיה אותו צבע שהוא משפיע על התאורה הכללית. אם תלכו ל יום שמש באמצע היום, אתם תראו שהצל הוא טיפה כחלחל, ולמה זה? כי יש תאורה מהשמיים, והשמיים הם כחולים, וזה מה שנותן את האפקט הטיפה כחלחל. אני עדיין לא סגור על זה שבחרתי את הצבע הנכון בשביל השמיים, זה אולי נראה לי יותר טוב, כן, משהו כזה. אוקיי, אז זה מה שרציתי להגיד לכם בעניין של התאורה הכללית. שימו לב, ברגע שאני משתמש בצבעים בתאורה, כמו שיש בעולם האמיתי, זאת אומרת שאני שם גוון קצת צהוב בשביל בשביל השמש, ואני שם גוון קצת כחול בשביל התאורה של השמיים, וזה כבר נראה הרבה יותר טוב. עוד משהו שיכול להפריע לכם, אתם רואים פה שהצל מאוד רועש. זה בגלל שאין מספיק סמפלים בתאורה הכללית, ואת הסמפלים שכל מה שקשור לעולם קובעים פה. יש פה סמפלינג, סמפלס, שימו לב, כל פעם שאתם רואים סמפלס זה אומר דבר אחד, ככל שיהיה יותר סמפלים, ככה זה יהיה פחות רועש, אבל ככה זה גם ייקח יותר זמן לרנדר. אז אני שמתי אותם כרגע 10, כי מצאתי שזה עובד די טוב, עדיין יש קצת רעש, אבל לא רואים אותו. אתם יכולים להגדיל את זה אם אתם רוצים, רק תקחו בחשבון שזה יגדיל את הזמן שזה ייקח לכם לרנדר. אוקיי, הדבר הבא שאני רוצה לעשות בתאורה, הנה המנורה שלי עדיין בחורה, זה לדאוג לקצוות רכים בצל.
תחת שדור אני אגדיל את הסמפלים של הצל, אחרת לא יהיה אפשר לעשות קצוות ריקים, אני אגדיל אותם ל-8, ואת הסופט סייז אני אשים 1. שימו לב, אם המספר הסמפלים הוא 1, אין אפשרות לעשות קצוות ריקים. אם מספר הסמפלים הוא לא מספיק גבוה, אז יהיה רעש לאורך הקצוות הריקים. זאת אומרת, תשימו את מספר הסמפלים פחות או יותר. 8 מצאתי שעובד טוב ברוב המקרים. אולי גם 5 יעבדו פה. בוא נראה. נראה לי זה סך הכל טוב בשביל התאורה. זה נראה טוב. אז בואו נתחיל לשים קצת צבעים. בואו נראה. לאדמה אני הולך לתת צבע ירוק. אני מוסיף חומר חדש כאן במקשר החומרים, ונקרא לו ground. אני אתן לו צבע ירוק, קצת יותר כמשהו כזה. בוא נראה איך זה נראה. מצוין. אוקיי, ולבית אני אתן צבע לבן, אני אקרא לחומר שלו אוס בית. וכפי שאתם רואים בבית יש עוד כמה צבעים. אז נתחיל מהגג, רוף. לגג אני אתן צבע אדום, משהו כזה, ו אדום כזה. אוקיי, ואני תנו לי לבחור. דרך אגב, החלקים של הגג הם חלקים שהם מופרדים, אתם רואים? אז יש שיטה מאוד קלה לבחור את החלקים שהם מופרדים, אתה פשוט בוחר חלק מהם ולוחץ קונטרול L בשביל קיצור של לינק מחובר, ואז בעצם בוחר לך את כל החלקים שמחוברים לחלק שבחר. זאת אומרת שאם אני אבחר נגיד חלק פה ולחץ קונטרול L, אז יבחר לי את כל החלקים שמחוברים. נגיד פה, right click, קונטרול L, זה יבחר את כל החלקים המחוברים. עוד מה שזה יכול לעשות זה שאם אתם רק מעל משהו ולוחצים L, אז זה בוחר לכם את כל החלקים שמחוברים מעל מה שעמדתם עליו. אז אני כרגע אבחר את זה, את זה, את זה, וזהו. ואני אבחר את החומר רוף, אחד סיין. ואתם רואים שזה נצבע באדום יפה, שהוא נראה לי קצת רווי מדי. לא, אני אשאיר אותו. אולי צריך להיות קצת יותר בכיוון כתום. בוא נראה. אוקיי, אני נראה זה יותר בסדר. נראה לי שפה התאורה שלי הייתה יותר חזקה. אז אני אגדיל את האנרג'י. בוא נראה איך זה נראה. כן, קצת יותר טוב. אוקיי, אז עוד חומר שאנחנו נצטרך לעשות זה המסגרות פה. ואני כבר רואה שאני שכחתי את הדלת, אז בואו בזריזות נוסיף את הדלת. זה לא אמור להיות בעיה, זה בדיוק לא דבר כמו שעשינו עד עכשיו. הנה, אוקיי, שנייה, את החומר עוד לא יצרנו. ומה שאני רוצה לעשות עם הדלת זה אני אבחר את שתי הפעות האלה, נלחץ P Selection, וזה בעצם מפריד לי את זה לאובייקט של עצמו. למה אני עושה את זה? שימו לב. עכשיו אני אבחר את שתי הפעות הצדדיות, אני אעשה Shift F, Cursor to Selected, נלחץ T, ופה בצד שמאל אני יכול, יש לי כפתור שנקרא, במצב אובייקט, אני חוזר למצב אובייקט שהסמן נמצא פה, יש כפתור שנקרא Set Origin, Origin to 3D Cursor. עכשיו המקור של האובייקט הזה הוא פה, זאת אומרת שאם אני לוחץ RV אז הדלת כאילו נפתחת. מגניב, אה? עכשיו אני אחזור למצב עריכה, אעשה אקסטרוד פעם אחת כדי לתת לזה קצת עובי, ועכשיו אני יכול לפתוח את הדלת אם אני רוצה, שזה מאוד שימושי לאנימציה בעיקר. אז רק שתדעו שאפשר לעשות את זה, אתם לא חייבים לעשות את זה, אבל זה מגניב. אז כן, יצרנו את הדלת. לדלת אני אתן את החומר החדש שנקרא לו wood עץ, ואני אתן לחומר הזה צבע חום, ואני אתן את זה, את החומר הזה גם למסגרות פה. עכשיו אם אני לוחץ alt אז זה אמור, שנייה, אם אני לוחץ alt אז אני יכול לפרוט את הלופ פה, ואז אם אני לוחץ control plus זה בוחר את כל הקודקודים שמחוברים באופן ישיר לפה,
ואז אני יכול בקלות לבחור את המזכרת הזאת, לשים פה את החומר wood ולעשות assign. אותו דבר אני אעשה פה. Alt, right click, control plus, assign. Alt, right click, control plus, יפה. עכשיו אותו חומר אני אתן למקל הזה, L, wood, assign, ובוא נראה, אני חושב שקצת יותר בהיר יהיה טוב. לא כל כך בהיר. וגם למסגרת של הדלת אני רוצה לתת. אוקיי, אז נראה לי שגמרנו. מה אתם רואים? כן, בואו נגדיל את הרזולוציה ל-100% אם זה עוד לא 100% ונחרץ רנדר. כן? נגדיל נורא מגניב, אני לא יודע מה איתכם, אז אוי, ידעתי מה רציתי, מה שכחתי. לחלונות פה עשיתי חומר שהוא קצת כזה מבריק, זאת אומרת שהוא מחזיר את מה שהוא רואה. נגיד פה אתם יכולים לראות את ההחזרה של הירוק, ופה אתם יכולים לראות את הירוק ואת השמיים גם. אז איך אנחנו עושים את זה? קודם כל אני אצור חומר ואני אקרא לו גלאס, זכוכית. ויש ערך שנקרא מירור. ואם אני עושה צ'ק למירור ומגדיל את הרפלקטיביטי, אז אתם רואים שלחומר יש קצת הברקה. אז אם אני עכשיו אבחר את כל החלונות שלי, ואבחר את החומר הזה ואבחר את הסיין, אז אתם תראו את האפקט שזה נותן, שזה די מגניב, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים. אז בואו... אוקיי, בואו ניתן לזה קצת חומר כחול, לא יודע. קצת צבע כחול. אוקיי, זה נראה בסדר. רנדר. ואני חושב שזה good to go. איך זה נראה? כן, די טוב. כן, אוקיי, אז זה מסכם את השיעור. זה בעצם, השיעור הזה זה היה ממש חזרה על כל הדברים שלמדנו עד עכשיו. חזרה מהירה. ומה שבאמת חשוב לי שאתם לא רק תסתכלו בסרטונים שלי ותראו וואו הנה תראו מה עשיתי מהסרטונים, אז שתעשו בעצמכם. אז יש לכם הרבה טכניקות כרגע, תעשו איזה משהו מגניב, לא חייב להיות כזה מדהים, כן? אנחנו הרי נלמד עוד הרבה דברים חדשים, אבל כן, תנסו לעשות משהו משלכם, ואם עשיתם משהו מגניב אז תכתבו בתגובות, תיתנו קישור לתמונה ואני אשמח מאוד לראות, אז יאללה ביי.